אני מייקל, אני עובד כמאמן מנטלי, ובאמת ארז בנה לי אתר שבדיוק מה שהייתי צריך לאותו תקופת זמן, וכל דבר באמת שרציתי שנוסיף, רציתי שיהיה באיזה סגנון מסוים, כל דבר שרצינו, ארז באמת עשה אותו בצורה מופלאה, ויש להגיד גם שהוא באמת עזר לי לכוון את עצמי בכתיבה לאתר, מה אנחנו רוצים שיהיה, מה אנחנו רוצים לשדר ללקוח, מה אנחנו רוצים לשדר לאנשים, ובאמת דייקנו את זה ביחד, ויותר מהכל כיף היה לעבוד עם ארז, באמת בצורה כל כך מענה ואיכותית בו זמנית. אז הוא באמת שילב גם את הקטע של זה כיף, בו זמנית מקצועי לחלוטין, ונתן לי גם את הכלים הנכונים כדי לדעת לשפר את האתר. זה כיף, בו זמנית מקצועי לחלוטין, ונתן לי גם את הכלים הנכונים כדי לדעת לשפר את האתר ולדעת גם מה לעשות ואיך להוסיף דברים, ובאמת היה איתי סבלני, והיה לו אכפת שהאתר הזה יצליח, היה לו אכפת שמה שהוא עושה יהיה טוב ומניב לנו ולאחרים, ובאמת כל הכבוד, ממליץ עליו המון. תודה רבה לך.